שלום, אני ינון נוסבאום, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי עיבוד אותות, תקשורת ו-HDL עם MATLAB ו-SIMULINC. בדקות הקרובות נראה ונלמד איך להשתמש באפליקציית LTE Webform Generator App של MATLAB, אפליקציה שהיא ממשק משתמש שמאפשר לייצר אותות LTE באופן אינטראקטיבי, להוסיף להם פגמים, להציג אותם ויזואלית, לשמור אותם כקבצים או לייצא אותם ל-Workspace ואפילו לשדר אותם. בואו נתחיל. נפתח את MATLAB, נעבור לטאב-אפס, נפתח את תפריט הגלילה ונעבור לאזור של Signal Processing and Communications, ופה נלך ל lte Waveform Generator. נלחץ על האייקון, אנחנו יכולים גם לפתוח על ידי כתיבת הפקודה. LTE, Waveform Generator, ב Command Window. אנחנו רואים שהאפליקציה נפתחה כרגע על Downlink RMC, אבל יש גם אפשרות ל-Applink RMC או ל-LTE, Test Models, נשאר על Downlink RMC. וכאן יש לנו מאפיינים וקונפיגורציות שונות שאנחנו יכולים לשנות, חלקם עם תפריטי גלילה עם אפשרויות סגורות, חלקם עם אפשרויות פתוחות, אבל גם כאן אם נכניס ערכים שהם לא הגיוניים, מטלב יתקן אותנו, יגיד לנו שיש שגיאה ויבקש שנכניס ערך נכון. ואחרי שנכניס את כל הפרמטרים של ה-RMC, את ה-Bit Source, את ה-Filtering Configuration, אם נרצה, נוכל ללכת לכפתור של Visualize. כברירת מחדל כבר מסומנים לנו הספקטרום אנלייזר והריסורס גריד, אבל נוכל להוסיף טיימסקופ, נוכל להוסיף CCDF, אם נרצה נוכל להוסיף גם ספקטוגרמה תלת מימדית. אחרי שסיימנו להוסיף את כל הוויזואליזציות שרצינו, נלך ונלחץ על כפתור Generate כדי לייצר את האות. הנה האות שלנו נוצר. מה שנוכל לעשות עכשיו זה להוסיף לו impairments, לחיצה על הכפתור impairments, נפתח לנו התפריט ואנחנו יכולים לבחור אם אנחנו רוצים להוסיף רעש לבן, מה ערך SNR, phase offset, גם כאן מה הערכים, frequency offset, phase noise, DC offset ועוד, לחיצה על generate ויווצר לנו האות, הפעם עם ה-imperments. עכשיו אם נרצה נוכל להשתמש באות הזה ב-workspace, לחיצה על export, export to workspace, ניתן שם, נחץ על אוקיי, okay. והנה הופיע לנו struct שלחיצה עליו, אנחנו נוכל לראות את ה-Waveform שהרגע יצרנו בעזרת האפליקציה. נחזור ל lte Waveform Generator, בנוסף לייצור האות ל-Workspace, אנחנו גם יכולים לייצר אותו כקובץ, לחיצה על export, export to file, והנה אנחנו יכולים לבחור האם אנחנו רוצים mat file או baseband file, לחיצה על save, תשמור לנו את הקובץ. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות מתפריט האקספורט הוא לייצר סקריפט. סקריפט מטלבי שמתאר את כל הפקודות והפונקציות של מה שביצענו באופן אינטראקטיבי, חוץ מהכותרת אין שום דבר שמעיד על זה שהסקריפט הזה לא נוצר על ידינו. זה סקריפט מטלבי לכל דבר ועניין, אנחנו יכולים לקחת אותו, להשתמש בו, לשנות בו ערכים, להכניס אותו לתוך איזשהו סקריפט גדול יותר, אם אנחנו מעוניינים, ללמוד מה קרה שם, באיזה פקודות ופונקציות נעשה שימוש, כדי להבין בעצמנו. הנה כאן לדוגמה, אנחנו רואים את האימפרמנט שהוספנו, את הפייז אופסט והווייט נויז. ובהמשך את הוויזואליזציות והסקופים השונים, ממש איך האובייקטים של הסקופים מוגדרים, איך נעשה בהם שימוש, וברגע שנלחץ על run, האות ייווצר לנו, הסקופים ייווצרו לנו, כמו באפליקציה. הנה כאן הספקטרוגרמה התלת-ממדית, מימדית, אנלייזר, הטיימסקופ. נחזור לאפליקציית ה-LT Webform Generator, ונכיר את האפשרות הרביעית ליצור האות, Export to Simulink. האפליקציה מכניסה לנו לסימולינק, בלוק ווייפורם סורס, עם הווייפורם שאנחנו יצרנו. לחיצה על דאבל קליק ונכנסנו למאפיינים שלה. אם נרצה, נוכל גם להסתכל under the mask על ידי לחיצה על החץ הקטן פה, ונוכל לראות את הפונקציה שיצרה לנו את הווייפורם. נחזור לאפליקציה ונראה יכולת נוספת שלה. נעבור לטאב טרנסמיטר. בעזרתו אנחנו יכולים לשדר את האות שהרגע יצרנו. לפי החומרה שיש לנו אנחנו יכולים לבחור RF אינסטרומנט, USRP, N-series, X-series, SDRים, Pluto, USRP Embedded, או Zynק-בסט. לכל חומרה נצטרך להתקין addon, הנה פה בחרנו פלוטו, אין את ה- של הפלוטו מותקן, מתלה בתריע לנו על זה, פתח לנו את ה- אקספלורר, explorer, הנה אפשרות להתקין את ה- לחיצה על אינסטול, תתקין לנו אותו. זהו, סיימנו את המדריך הקצר הזה על איך להשתמש ב- LTE Webform Generator App. ראינו איך אנחנו יכולים להשתמש באפליקציה כדי לייצר אותות LTE בצורה אינטראקטיבית פשוטה ומהירה, ראינו איך אפשר לראות את האות בוויזואליזציות שונות, איך אפשר להוסיף אימפרמנטס, איך לייצא את האות ל workspace איך לייצא אותו כקובץ, איך לייצר קובץ סקריפט שיכיל בפונקציות ואובייקטים את כל מה שעשינו, איך לייצא את האות כבלוק לסימיולינק, ואיך אנחנו יכולים לשדר את האות שיצרנו. סרטונים נוספים אפשר לראות בערוץ היוטיוב שלנו, Systematics MATLAB. אם תרצו לקבל מידע נוסף, או אם יש לכם שאלות או בקשות, מוזמנים תמיד לפנות. תודה רבה שצפיתם, ולהתראות.